היום אחד הוא 30 יום לעומר, שהם 4 שבועות ושלושה ימים, הלכות ברכות. ידוע ומפורסם שהלכות ברכות הם מקצוע גדול בתורה, והתועלת רבה מאוד, למה שמביאים את האדם ליראת השם טהורה, לזכור את השם תמיד, לדעת כי הוא המאיר לארץ ולדרים עליה, וגם מחלקל חיים בחסד. כמו שכתוב בגמרא, תניא היה רבי מאיר אומר, חייב אדם לברך 100 ברכות בכל יום. איך היא יוצא 100 ברכות? כל עמידה, שחרית, מנחה, ערבית, זה כבר 57 ברכות. צריך להוסיף עוד ברכות הנהנין וכו'. אז לומדים את זה מהפסוק בדברים, ועתה ישראל, מה השם אלוהיך שואל מעמך, כי אם ליראה אותי, לאהבה אותי וכו'. וקשה, למה התורה מביאה את זה בלשון שאלה ותשובה? היה אפשר לומר, השם שואל מעמך, ליראה אותו ישר. אז חכמים דרשו, אל תקחי מה אלא 100. הרי מבואר שעל ידי שאדם מברך לשם, הוא זוכה ליראת השם. עם 100 ברכות שאומר בכל יום, ככה הוא בא ליראת השם. שבוע טוב ומבורך.